בימים האחרונים הבנו לפתע מה הבעיה המרכזית המאיימת ביותר על מדינת ישראל, אסטרטגית, כלכלית וחברתית, הדיון הציבורי. אנחנו רואים פשוט מתקפה ברוטלית על עצם קיומו של דיון ציבורי במדינת ישראל. אנחנו שומעים את זה מנתניהו, אנחנו שומעים את זה מלפיד, אנחנו שומעים את זה מיוג'ין קנדל, צונמי ענקי של סכנה מאיים לשטוף את המדינה, הדיון הציבורי. אלה דיבורים שהם זרים לרוחה של מדינה דמוקרטית מערבית. יכול לשמוע אותם מפי שליטים בעולם שלישי, אבל לשמוע אותם במדינה דמוקרטית? עכשיו, לא פלא ולא במקרה, המתקפה על עצם הדיון הציבורי ועל הלגיטימיות שלו, זה אבסורד שאנחנו אמורים לגונן על זכותו של הציבור לדון בנושאים שקשורים בגורלו. לא במקרה המתקפה הזאת מתרחשת בשבוע שבו ניתנת מתנה של 350 מיליארד שקלים לשני ענקי גז, לנובל אנרג'י ולתשובה. זאת דרך קבלת ההחלטות הנכונה. ללכת עם שתי חברות ענק ולשלשל לכיסן 350 מיליארד שקלים על חשבון 99% מהציבור. לא. אותו ציבור שאת קולו לא רוצים לשמוע לא יכול לבוא לארוחת ערב אצל בנימין נתניהו ואצל רעייתו. אותו ציבור שאת קולו לא רוצים לשמוע לא יכול לשלוח לוביסט, את הלוביסט היוקרתי המוערך ביותר, את ביל קלינטון שמייצג את נובל אנרג'י, להיפגש עם שר האוצר של מדינת ישראל. והשמה, היום שמעתי את זה מיוג'ין קנדל, שהסאונד בייט, הכותרות והשטחיות של הדיון, זה מה שמטריד אותם. נכון, הדיון שטחי, נכון הוא בסאונד בייט, נכון, יש כאן היעדר ידע מוחלט, נכון, יש כאן רשלנות, נכון, יש כאן חיפזון חשוד ביותר. אבל כל הדברים האלה נמצאים אצל נתניהו ואצל לפיד ולא אצל הציבור. הגענו למצב אבסורדי שבו הארגונים שמובילים את המאבק, חברי הכנסת שמובילים את המאבק, בקיאים בנושא ומעמיקים בו ויודעים את הפרטים יותר מראש הממשלה ויותר משר האוצר, שפשוט אינם יודעים על מה הם שכירים. אנחנו שמענו את נתניהו אתמול מסביר שמדינות שהוא לא, ישראל לא יכולה להיות כמו מדינות שבגלל פופוליזם, שימו לב, ובגלל בירוקרטיה הגז קבור אצלן בבטן האדמה. איפה המדינות האלה? איפה הן קיימות? אפשר במפה לצייר אותן אולי ליד ליליפוט, נרניה, סני דייל ועוד מקומות בדיוניים, כי אין מדינות כאלה. פשוט לא קיימות. עכשיו, מאיפה שמע ראש הממשלה את הדוגמה הזאת, בלי שמות של מדינות? הוא שמע אותה ישירות מתשובה, כי זאת הרטוריקה של תשובה ושל גדעון תדמור. וזה הבסיס לקבלת החלטה שקובעת את גורלנו, הביטחוני והכלכלי, לדורי דורות. יש כאן רגרסיה איומה בתפיסת הדמוקרטיה, בקבלת החלטות כלכליות וחברתיות. ואני רוצה לומר לכם דבר שאולי לא כל כך פופולרי. אם פופוליזם זה לדאוג ל-99% מהציבור ולא להעניק מתנה של 350 מיליארד לשתי ענקיות גז, אם פופוליזם זה להתייצב בהמונכם כמו שהתייצבתם היום כדי להגן על הקשישים הסיעודיים, אם פופוליזם זה להגן על רוב הציבור, תעשו לי טובה, תמשיכו להיות פופוליסטים. תודה רבה. תודה רבה, אלי.